הוטל במקום. נגמר הכל. משהו שכן נשאר ומחזיק מעמד. בתוך הזה. כאן אנחנו רואים לינגם, שהוא בעצם אבן בצורה של זין. זה מין עמוד צלע, זה המייצג של האיבר מין הזכרי. הוא בדרך כלל מופיע בתוך שקערורית כזאת שמייצגת את האיבר המין הנקבי. כך שזה בעצם מייצג את הפוריות. יש לינגמים הרבה יותר גבוהים, כאן הוא קצת קצר. אבל יש לינגמים שהגובה שלהם מטר, ויש כאלה שממש גדולים כמו כל מיני מקומות. אז אנחנו עכשיו נמצאים בברת מנדיר, שזה אחד המקדשים הכי עתיקים בעיירה. והנה, כמו שאתם רואים, זה מייצג איזושהי אלוהות, מזדהה עם איזושהי אלוהות, אז בגלל זה יש כאן קטורת או שורות. הכל באותו מתחם. הגנגס בקצה זורם, בתוך יער טרופי. איפה אתה זורם את הגנגס? כן, בסוף רואים, זרמים לתוכו, מאוד מאוד ירוק, טרופי. חשוב לציין לגבי המקדשים האלה, שלא בונים את זה סתם, הכל כאן מתוכנן על ידי הכהנים שלהם, והמידות כאן הן מאוד מדויקות, זאת אומרת, שאם האלוהות יושבת בתוך איזשהו אולם או בתוך איזשהו חדר, הגודל של החדר הזה הוא בעל מידה קוסמית, והמידה הזאת נקראת מנדלה. עוד יותר זה מין מייצג בן אדם, שבן אדם בעצם הוא מייצג של איזושהי אלוהות שהתמרדה באלים, ואז הם קלעו אותה בתוך גודל מסוים. בתוך גודל מסוים זה נקרא מנדלה, ובעצם המקדש הוא הכפלה של המנדלה בנגיד, ויש לזה כל מיני מידות קבועות מראש, שלפי זמן הקמת המקדש, יש לזה, לפי זמן הקמת המקדש, קובעים הברהמינים, הכהנים שלהם, את הגודל, את הצורה, את המידות. נגיד זה יכול להיות 81 מנדלות אורך על 31 מנדלות רוחב, למשל. אני לא יודע, אני לא יודע. אני לא יודע.
נשים נכנסות פה למקדש להתפלל בשירה, מביאים אותם בריצות יפות העיירה. כאן אל הפיל. אני רוצה מישהי להסביר לך, תשאום לגבר איתך. What do you need? The Rishikesh started from here. Acha. And how long ago? It's some 1400 BC, I suppose. 1400 BC. 1400 BC. Yeah, it's very old. And this, this is a house of Brahmin? This is a house, yes. Of Brahmin? Few houses, they were empty. They look very, very old and fancy. זה בית עתיק בו גרים המשפחה של האחראי למקדש שהיינו לפני זה. הסימן הזה של הקהילו של הנאצי זה מאוד מאוד נפוץ פה באודו. זה סמל אודי. גם טיפוס. שוק המזרונים, כרגיל פה גם מכינים אוכל. מורנינג. דבר לבי, דבר. לא, זה היה לנו סנטר בסנטר ברישיקש, ואפשר לראות את הגדרה המזרחית עם כל המקדשים והאשרמים שלה. אנחנו עושים לכיוון הלאקמן ג'ולה והגשר הגבוה, אפשר לחלק ברגל בחזרה. אנחנו להביא עכשיו? ליד לקסמן ג'ולה, זה הגשר. אנחנו על יד לקסמן ג'ולה, לקסמן ג'ולה, שזה מקום גשר חבלים. זה למטה, זה הגנגס, זה למעלה, נתקרב אליו. זה מבנה יפה, בוודאי גם מקדש. שוב פעם הגנגס. יאללה. פה מלא ריקשות שממתינות לאנשים שבאים והולפים מפה, זה אזור קדוש. הנה משפחה יושבת בניחותה ואוכלת ארוחת בוקר מתוך עלי גפן או משהו אחר שמכינים להם ממש על המקום. מקדש קטן בצד הדרך. זה
את הערים ואת הבית ואת הערים שמסביב לרישיקש, זה אזור החלק הנמוך של ההימלאיה, מלא ירק, ואנחנו ממשיכים לכיוון כל מיני אלים. אל הקוף. האל הפיל. זה בישנו, לביא בגלל אחרת. זאת האלה, זאת קאלי, לא? לא, קאלי זה מי שאינו קודם, זה... עוד מקדשון. עוד פעם עבר הזכרי בתוך עבר הנקבי ומעלים קורא המוני אנשים באים פה להתפלל ולקבל הסברים, כנראה שזה תיירים שבאים גם להתרחק בג'נגלס וגם לעשות מסע בתוך מגרשים, המון המגרשים שיש כאן. This is the ancient temple of Latsmanjula. עוד מקדש, וכאן לפנינו אל הקוף. ועוד אלה, ועוד אלה, ועוד אלה. הדברים האלה יש כל צד ושל. עוד מקדש מאוד מיוחד, ברגע שאני אתקרב נוכל להסביר, זה לינגה. Hello.
ממשיכים ללכת למטה ולבקר עוד ועוד ועוד מקדשים. מאוד יפה, מאוד נחמד, מאוד נינוח, מאוד שקט. ועוד מקדש, ועוד מקדש, ועוד אל, ועוד אל. אחד מהגשרים התלויים ברקע, עוד אחד מהמנזרים, יוגה טרנינג סנטר, הגנגס עם הירידה לנחל. וכל הירק שמסביב. אנחנו נחצה את הגשר לצו השני. אילה ולוי כבר מקדימים אותי. גשר ארוך מעל הגנגס. נזהרים מהכובע שלך שלא טעו. אנחנו באמצע חציית הגשר שבסופו אני מחפש את דברי גם מצלם אותך. מצלם אותי. הנה, שם האיש עם הכובע, בסוף, זה לוי שמצלם אותה. צריך לצלם עם מוחה. טוב, נו, כבר לא מעניין. אנשים היו יותר צלמים. אנשים עולים ויוזרים כל הזמן, באים מבקרים והולכים מבקרים במקום הקדוש הזה. הגשר הזה כל הזמן רועד, יש איזה מין גשר תלוי. גשר חבקבלים. מה מהירה יש כאן? אנחנו מול טריימבקשואר טמפל קיילשן מישון. אנשים מייבשות את הסארי שלהם במדרגות של לפני הנחל. עוד מקדש באין ספור מקדשים בשטח. כן, זה הכל בירוק. לא, לא, כי הפיתוחים למעלה, באמצע ולמטה, גם במדרגות. בית מעניין, נראית עם שני חיילים שחומרים בחזית. תעשו אותם בזום. את הבנות האלה גם. רגע, רגע. תגיד שלום! לוי! היי!
הנה, זו פרה הודית, תראו כמה שהיא קטנה על יד אלה. היי. הלו. זה ילדו. גן יפה, עם שדיבה, לכל אורך הדרך הזו, פה יש מקומות ישיבה, או... כנראה או לרגל. או שינה, לכל האלה שאין להם בית. זה מקום מרכזי פה לתפילה, הרבה אנשים נכנסים ויוצאים גם, הרבה מבקרים, רחבה מאוד גדולה. ממול למקדש זה פסל יפה עם בריכה מסביב. תגיד מה זה פרסומת למסעדה, זה מישהו שחי כמו אל. יאללה, עושים חי. והגשר כדי לעבור לצד השני של רישיקש, אחרי ביקור בכל האשרמים ומקדשים שראינו פה. הכל כבלים של מתכת. We never seen something. שמנו חבילה של דברים בתוך קופסה. הבקבוק הזה לא היה סגור. האיש הנחמד הזה, הוא עשה את ה... תגר אותה ותופר מסביב, מסביב שם בד ותופר אותו באומנות רבה. נשלח את זה לדלי ומשם הביתה. שם פתמת הגענו למנזר קוג'אפורי, שיש לנו פה כל זה עוד לעלות, אבל למטה יש נוף מהמם של הרי ההימלאיה הנמוכים. למטה זה הגנגס מתפתל, ולמטה זה העיירה הגדולה, זאת רישיקש. כסביבות 16... כמה קילומטר? זה 25 קילומטר. בערך 25 קילומטר מכאן. בקצה של ה... אפשר לראות את הגנגס מתפתל, ואיפשהו מקום הוא יוצא מההרים. איפה שהוא יוצא מההרים, שם זה הרי דבר. זה נקרא שער האלוהים בעברית.
וערי דבר זה אחת מהערים הקדושות להינדים בגלל שהגנגס באמת יוצא מהערים. כאן הגשר לגנגס שצולם בבוקר, בטיול של הבוקר. וכאן שוב פעם רישיקש לגדות הגנגס. הכל זה מגובה רב, אחרי שעלינו עד עכשיו 291 מדרגות. וזה מה שבאנו לראות. מקדש בגובה של 309 מדרגות. שם אנחנו רואים קטע מהדרך המפותלת והיפהפייה שבא מלמטה עד כאן, בגובה של כמעט 1,000 מטר פלוס. כאן עוד קטע מהדרך של עליות וירידות. השמש קצת לא לטובתנו אותם, אבל לא נורא, זה יפה. שוב אותם קטע מהדרך באפשרות אחרת של צילום. נכון? הם בנו את זה מאוד חסכונית הכבישים כאן, כי הם לא עולים ויורדים. קטע מאוד יפה בדרך, המעבר שם בין שני הסלעים, והסלעים על הכביש. דודי, תן לו מעט השמש. קטע יפה של מעבר פה כאן בקרוב, בקרבת מקום, אבן שנפלה על הכביש, ויש מעבר בין שני סלעים אמיתיים, הכביש עובר ביניהם. מאוד מרשים. בדרך למעלה אנחנו כבר יורדים, אבל למעלה נשארה איזושהי עיירה שמכאן נראית מאוד ציורית, וכלפי מטה יש ואדי עמוק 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 עמוק. מאחורי הגנגס, הגת איפה שבאים אנשים להתרחץ, שמעבר לנער העיר רישיקש. היא די גדולה. בין העצים הגבוהים מאוד שמגיעים עד למטה אפשר לראות קטעים מהעיר.